ערב טוב. איי, איי, סשה, זה לא פשוט, אה? זה לא פשוט, יאללה. איזו משימה. כמה זה קרה, אין קהל, והלוואי ש... הלוואי שתהיה מצב רוח, חברים, שהערב, באמת, אחרי שמענו חדשות, איזה הנחיות, כמה זה... כל יום זה יותר מצומצם, אוף, הטבעת נסגרת עוד ועוד. אבל אנחנו הערב, אנחנו חייבים לתת איזושהי הדגמה לקורונה, איזה אנשים חזקים אנחנו, סשה, נכון? באמת. על דרך אגב, היום יש לי כמה קרדיטים. קרדיטים חשובים מאוד. הערב הזה, חברים, שהוא פרויקט מאתגר שנקרא ישראל מחוברת, אנחנו צריכים להודות למשרד התרבות והספורט, השרת מירי רגב, פמי פרימיום, איגוד האמרגנים והמפיקים, אמי, אקום, בית היוצר, וכמובן ערוץ 24. עכשיו, תכירו, סשה דרך אגב, מי שלא מכיר, סשה הוא עולה קדש מרוסיה, הוא לא נולד בארץ, דרך אגב, אני יש כמה דברים כאני יודע, אני עקרתי עליו, הוא ברוסיה, הוא עבד עם האורגן בחקירות, בקגב, במשטרה. הוא היה מנגן עד שהנחקר היה מודה. זה היה סוג של קרינוי כזה. אבל היום אני הולך להפתיע אותך, אני כתבתי הערב לתוכנית יצירה מיוחדת לפסנתר, באמת קטע סימפוני, שאני קראתי לקטע הזה סימפוניה לקורונה. אתה רוצה לשמוע? בבקשה. זה החלק הראשון. עכשיו, חברים שלי, אנחנו נתחיל, והערב אנחנו, למרות שעל הבמה אנחנו שלישייה, זה אני ושימי תבורי ואילנה ויטל, אנחנו היום, אתם לא תשמעו חלקים מההופעה שלנו, אלא אנחנו ננסה להעביר לכם משהו, מצב רוח טוב, כיף, יהיו כמה שאפשר הומור, כמה שאפשר בזמנים האלה, אבל תהיה הרבה מאוד מוזיקה טובה. אנחנו נחזיר אתכם לנוסטלגיה, שירים שהתגעגעתם וגם זמנים, שהתגעגעתם אליהם, כי זה מה שחשוב. דרך אגב, לא תשמעו דואטים של אילנה ושימי, כי שימי הוא מתעקש לשיר את הדואטים לבד. אז היה לי קשה איתו. אז אנחנו נתחיל. אתם מבינים, זה הכל, כמו שאומרים, מאוד מאוד ספונטני, מאוד כיפי, ובמחיאות כפיים יש פה מעל 2,000 איש. בואו נקבל בחיאות כפיים את אילנה ויטל. הנה היא.